טיסה 2019, אנחנו בדרך לפורימון של שבט אילת. מצטרפת אלינו לכאן חברת צוות הנהגה. אתם מתבקשים להדק חגורות ולשים טלפונים על מצב טיסה. תודה, תודה, תודה. היא נכנסה לפורימון ישר יצאו לה העיניים, עם מבנים כאלה לא פלא. זה לא חוקי פורימון משוגע. טוב, זה לא מפתיע עם חולי נפש כאלה. מטורפים, לא מהעולם הזה, עם מורל כזה, הם בטח כל העם בשבט. ובבוקר איזה בלקות מחכה שישאלו מה עשית אמש? הייתי באילת, חגגתי פורימון, אין סוף של חניכים בתחפושות המון, בכל התחנות וגם במתקנים, על הכרטיס שילמתי רק 20 שקלים. אני ואת, את ואני, אני ואת, בדרך לאילת, תחרויות של תחפושות בשבט אילת. מה את רוצה להיות? אני רוצה להיות מלכת הלבבות, לרקוד ברחבה עם כל החברות, יש מוזיקה טובה, כולם פה נהנות עם הלהבות וגם הצעקה. פורימון. שבט אילת, פורימון 2019. אתם מוכנים? אתם מוכנים? אתם מוכנים? לא הבנתי ממה היא מתלהבת, אמרה שהיא מאוהבת, אז הזמנתי אותה לשבט אחר והיא ענתה כל כך מהר. איכס לא בא לי, פורימון נורמלי, רוצה להשתגע לעשות כל מה שבא לי, לא רוצה כמו שאר השבטים. אז מצאתי בשבילה את המילים, זה אמיתי. הפורימון פה מה זה רציני, ב-22 לשלישי בשבט אילת בבית ספר אלון, משתגעים נהנים, לא הולכים לישון על השוקי. די חניך בבקשה, אל תפיל אותי, זה לא הוגן, עד עכשיו עקבו אותי, ראית איזה תור? יש פה לספינה וגם הקרוסלה, מה זה המוסר? הייתי באילת, חגגתי פורימון, אין סוף של חניכים בתחפושות המון, בכל התחנות וגם במתקנים, על הכרטיס שילמתי רק 20 שקלים. אני ואת, את ואני, אני ואת, הגענו לאילת, תחרויות של תחפושות בשבט אילת. מה את רוצה להיות? אני רוצה להיות מלכת הלבבות, לרקוד ברחבה עם כל החברות, יש מוזיקה טובה, כולם פה נהנות עם הלהבות וגם הצעקה. פורימון. דרור, אתה גם בא לפורימון מה? טוב, אני עושה שיעורים